שלום לכולם, אני אלון גבילי ובווידאו הזה אנחנו נכיר את מסך ההתחל. אז מסך ההתחל זה התחליף לתפריט ההתחל שהכרנו במערכות ההפעלה הקודמות של מייקרוסופט. ההבדל שאתם רואים זה שהתפריט ההתחל הוא היה קטן עם אייקונים קטנים, ומסך ההתחל זה תפריט שהוא על כל המסך ויש לו אייקונים גדולים. לאייקונים האלה קוראים עריכים. אז העריכים האלה הם תמיד מתעדכנים במידע חדש כל הזמן. הם מגיעים בשני גדלים, ברחב ובצר. אז הדבר הראשון שאנחנו נראה זה איך לשנות את הגודל של העריך. אז שימו לב שמצד שמאל פה יש לי את האפליקציה של סקייפ. אני אלחץ קליק ימני עם העכבר על האפליקציה, ואני אבחר בקטן יותר, והאפליקציה שינתה את הגודל שלה, ואני אלחץ שוב פעם קליק ימני על העריך, ואני אבחר בגדול יותר בשביל להחזיר את העריך למצב רגיל. לא לכל האפליקציות אפשר לבצע את הפעולה הזאת, הכל תלוי במי שבנה את האפליקציה. הדבר השני שאנחנו נראה זה איך ליצור קבוצות של אפליקציות. אז לדוגמה, אם אני רוצה ליצור קבוצה של 4 האפליקציות האלו, מה שאני עושה, אני לוחץ על אפליקציה, אני לא משחרר ואני מתחיל לגרור עד שמופיע לי קו בהיר. ברגע שאני רואה את הקו הזה מופיע מולי, אני משחרר את הלחיצה מהעכבר ונוסרת קבוצה חדשה. לקבוצה הזאת אני יכול להוסיף כל אפליקציה שאני רוצה על ידי גרירה ושחרור. אז נוצר לי 4 קבוצות. הדבר הבא שאפשר לעשות זה לתת לקבוצות האלה שמות. אז בשביל לתת שם לקבוצה, מצד שמאל למטה אתם תראו מינוס, לוחצים על המינוס הזה, התצוגה משתנה לתצוגה מרוחקת. כי עכשיו אני אבחר קבוצה על ידי קליק ימני עם העכבר, ואני אבחר בתן שם לקבוצה. אתם יכולים לרשום איזה שם שאתם רוצים, וללחוץ על שם. אותה פעולה אתם יכולים לעשות לשאר הקבוצות, קליק ימני עם העכבר ותן שם לקבוצה, ותרשמו את השם שאתם רוצים ותלחצו על שם. בשביל לחזור לתצוגה רגילה, תלחצו פשוט עם העכבר על הרקע ותחזרו לתצוגה רגילה. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם זה איך להסיר או להצמיד אפליקציות למסך ההתחל. אז אני אחזור שוב פעם לאפליקציה של סקייפ, אני אבצע קליק ימני על העריך עצמו ואני אבחר בבטל הצמדה להתחל. כמו שאתם רואים, האפליקציית סקייפ כבר לא מוצמדת להתחל. היא עדיין מותקנת במחשב, רק היא לא מופיעה בהתחל. בשביל להחזיר את האפליקציה למסך ההתחל, קליק ימני עם העכבר על הרקע, ואני אבחר בכל האפליקציות. אחר מכן אני אלך ברשימת האפליקציות לאפליקציה שאני רוצה להצמיד חזרה למסך ההתחל. אני אבצע קליק ימני על האפליקציה, ואני אבחר בהצמד להתחל. כמו שאתם רואים, האפליקציה סקייפ חזרה למסך ההתחל. הדבר הבא שאפשר לעשות זה למחוק לגמרי במחשב האפליקציה. אז אנחנו נבצע קליק ימני על האפליקציה עצמה, ואנחנו נבחר בהסר התקנה. ולאחר מכן בהסר התקנה. ברגע זה מחקתי לגמרי מהמחשב את האפליקציה של סקייפ. אם אני רוצה להתקין את האפליקציה של סקייפ שוב פעם, אני צריך לגשת לחנות של ווינדוס ולהתקין אותה מהחנות. זה בעצם כל מה שאפשר לעשות עם העריכים עצמם. הדבר הבא שנראה זה איך לשנות את הרקע ואת הצבע של המערכת הפעלה, זאת אומרת הסרגל הזה לדוגמה. אז בשביל לבצע את זה אני אפתח את סרגל הצ'ארם, אני אלך אל הגדרות, שנה הגדרות מחשב, ובהתאמה אישית אני אלחץ על מסך ההתחל. כאן אני אוכל לבחור את הרקע שאני רוצה. אין אפשרות לשים רקע אחר מלבד מה שמופיע פה. וכאן אתם תוכלו לבחור את השילובי צבעים. כמו הרקעים, אין אפשרות לעשות שילובים מלבד מה שמופיע כאן. אז בחרתי את הצבע ואת הרקע. אני אסגור את החלון. וכמו שאתם רואים, הרקע השתנה וגם הצבע של הסרגל השתנה. אז לסיכום, הווידאו הזה עסק במסך ההתחל, איך לעבוד עם העריכים, איך לשנות גודל ולהסיר ולהצמיד אפליקציות למסך ההתחל. ובנוסף ראיתם גם איך לשנות את הרקע של מסך ההתחל ואת הצבע שלו.
אני אלון גבילי, ואני מקווה שנהנתם לצפות.